אחרי שפלקאו וואן פרסי הלכו. מי יהיה החלוץ? אם בכלל, יכול להיות שרוני ודפאי יהיו אלה שישחקו. כרגע לפי מה שאנחנו רואים כאן, וויין רוני הוא חלוץ החוד, דפאי משחק מאחוריו, שלושה קשרים משחקים מאחוריו, מטה, דפאי ואשלי יאנג. והנה טר שטגן. יאנג מעלה את זה, ורוני קובע 1-0. 7 דקות. יונייטד בהזדמנות הראשונה עולה ליתרון. אתמול ראינו את סיטי תוקפת, אבל את ריאל מדריד מבקיעה. הפעם הספרדיה היא זו שלחצה, הגיעה לשתי הזדמנויות, אבל קודם כל התחלה טובה של המשחק. יש לי יאנג עם הגבהה מצוינת, ונחשפת שוב הבעיה של ברצלונה, אין מספיק גובה לשחקנים שם. אדריאנו, יש אולי עבירה קטנה של וויין רוני. תראה, מה זה מפספס? אתה רואה את הנגיעה הזאת? יש פה דחיפה. זה דחיפה. רוני מגיע לכדור הזה, אדריאנו, בזכות הדחיפה הזאת ראינו שהשופט comes up from Terry. I think he's got Manchester United sus now, all these fresh legs out in white shirts. Opening up Barcelona here! והנה ג'סי לינגארד בנגיעה הראשונה שלו בכדור שם בפנים את ה-2-0 של מחליפי ליונייטד. שימו לב, כל ה-11 בחוץ, ולינגארד מבקיע. כולם, פשוט כולם הוחלפו. עוד מעט את הרשימה, אבל עכשיו אנחנו רואים את ווילסון המחליף שמשאיר את הכדור לבלקט, ובלקט עם הבישול לג'סי לינגארד. כן, שלושה מחליפים. קודם כל תנועה יפה כאן, עקיפה בזמן, הכנסת כדור נפלאה, והסיום התקפה כמו שונחל רוצה לראות, שמתפתחת מהאגף דרך נגיעות של הרבה שחקנים, הצטרפות טובה לרחבה, כיסוי שטח הרחבה בצורה יפה, ולינגארד Rafinha enganchando de volea el balón con la zurda, no era nada fácil. Una llegada más de Sergi Roberto, que ha estado hoy ocupando esa banda en la segunda mitad, y como la coge de volea. Y la ejecución es perfecta. Cuando va a llegar el tercero del United, ya no está ahí. Bueno, pues no. Otra vez un simple pase, ahí resbala, está algo tierno. Bartra se aprovecha de Januzaj, pero fíjate que es un simple pase al espacio y cómo gana la posición. No ha estado fino el Fútbol Club Barcelona.